שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בכל המועד של חג המצות. זה יום שבו אנחנו זוכים להמשיך ולהשתחרר ממצרים. אנחנו השתחררנו ממצרים ביום הראשון, יצאנו ממצרים, אבל מסתבר שלא כל כך מהר משתחררים. מתי נאמר על עם ישראל שהם יוצאים ביד רמה? מתי משתחררות, התחילה ההשתחררות הרוחנית שלהם, המשיכה ההשתחררות הרוחנית שלהם? אומר הרב חרל"פ עליו השלום, עד שהמצרים לא רדפו אחריהם, לא כתוב בני ישראל יוצאים ביד רמה. הוא אומר, עד שהם המצרים לא רדפו אחריהם, אז הם הולכים כמו עבד שברשות האדון שלו, הולך למכולת, הולך לקנות חלב, הולך לפה, הולך לשם. אז המצרים הרשו לעם ישראל ללכת שלושה ימים במדבר. עדיין הם בחינה של עבדים ש... הולכים ברשות אדוניהם, עדיין לא התגלה העובדה שהם בני חורים, שהם השתחררו משעבוד מלכויות, רק בשעה שהמצרים רודפים אחריהם, ואילו הם תחזרו, ומי סופר אתכם? מי אתם? מה אתם תגידים אפילו לחזור מה? אני עבד שלך. שכח ממני. רק באותה שעה כתוב, ובני ישראל יוצאים, ביד רמה. זה השחרור, זה עדיין לא לגמרי השתחררו, לקח להם הרבה זמן עד שהם השתחררו את כל השחרור הזה, אבל צריך לדעת שעיקר השחרור במצרים הוא שחרור של דעת, שאדם בדעתו משתחרר מאיזה בלבול שיש לו בראש. ואני אומר לכם, אחיי ורעיי, הדבר הזה הוא דבר מאוד גדול, השחרור של אדם משתחרר, שחרור של דעת. אני שמתי לב השנה, דבר פשוט, אנחנו תמיד מדברים על כך שפסח זה לא רק מה שהיה בעבר, אלא גם מה שקורה בהווה. אז אחד הדברים ששמתי לב השנה, זה הסיפור של הסכמי אוסלו. הסכמי אוסלו זה היה דבר שמוזר, אבל היה. היום אנחנו מבינים כמה זה מוזר. אבל אז היה הסכמים שבהם נותנים למחבלים נשק, מאמנים אותם, נותנים 13,000, מביאים לפה לארץ 50,000, 40,000 מחבלים מתוניס, ואומרים, הם ילחמו בחמאס. ככה היה... הדמיון, וניתן להם אדמות, ניתן להם קרקעות, ניתן להם הכרה בינלאומית, ניתן, והם הלחמו בחמאס. כמו שכולנו יודעים, ממש מיד אחר כך, התחילו פיגועים, פיגועים נוראים, אז כל פעם שהיה קורה איזה פיגוע, היו אומרים, זה קורבנות השלום. כשערפאת אמר, זה הכל שקר, אני משקר את הישראלים, אז הם אמרו, זה רק לצורכי פנים. כשהתברר שבאמת השוטרים שקיבלו נשק מישראל, הם אלה שעושים פיגועים, נפקחו להם העיניים לאנשים? לא. אמרו, לא ניתן לקיצונים משני הצדדים לפגוע בתהליך השלום. לכל מה שקרה, לא נפקחו העיניים. פשוטו נפקחו העיניים. כל פעם שהיה איזה פיגוע, והיו מתפוצצים אוטובוסים, כולנו זוכרים לצערנו. אוטובוסים מתפוצצים, ירו על שכונה בירושלים, ירו על יישובים ביהודה ושומרון, ירו בדרכים, הכל. וגילו שזה ערפאת בכבודו ועצמו, הוא זה שמתדלק את כל הפשע והרשע הזה. ולצערנו, לחצי מהעם, או לא יודע למי,
לא נפקחו העיניים. זה מה שנקרא גלות הדעת. מתי עם ישראל נגאל מגלות הדעת הזאת? ליל הסדר. ליל הסדר, זה היום שזה קרה, זה לא יאומן. ליל הסדר, עם ישראל, אנחנו אולי לא שמים לב, אנחנו היינו, מלכתחילה חשבנו שהכל הבל. או כמו שהרב היה אומר, הכל זיוף. אבל מתי התפקח צה"ל, התפקחה הממשלה, התפקחו השרים, התפקחה הקצינות הבחירה של צה"ל, ליל הסדר זה היה. ליל הסדר, אחרי הפיגוע במלון פארק, היו הרבה פיגועים, אבל כל הפיגועים שהיו לא נפקחו להם העיניים. ליל הסדר, פתאום התפקחו, ובלילה אחד, באמצע ליל הסדר, צה"ל החליט, ערפאת הוא לא פרס נובל לשלום, ערפאת הוא טרוריסט. רגע אתמול, שיבחת אותו, פיארת אותו, נתת לו נשק, פתאום הוא טרוריסט? מה קרה? דבר אחד קרה, נפקחו לנו העיניים. זה מה שאריזל אומר, פסח, אנחנו נגאלים מגלות הדעת. וראינו את זה בחוש בדור שלנו, איך בליל הסדר, לא תגיד, ליל הסדר זה קרה. ליל הסדר נגאלנו מאותה גלות דעת, בבת אחת ירדו הפיגועים בכמויות עצומות, מאותו יום שמו את ערפאת בתוך כלא במוקטעה, סגרו אותו, אין יוצא ואין בא, מין כלא כזה מכובד, וזהו, מאותו יום צה"ל נכנס לתוך יהודה ושומרון, כאילו בתוך שלו ושלום. נגמר הסיפור. וזה היה פשוט, אנחנו לא מבינים, כשאתה מתבונן היום ככה במרחק של זמן, אתה לא מבין כמה ניסינו לשכנע, להסביר, זה לא יכול להיות מה שאתם עושים, אתם עושים נגד השכל, נגד ההלכה גם, לתת נשק לרוצחים. אני חושב שביום אחד הם יתפכו, זה מין בלבול הדעת, אבל זה נקרא גלות דעת. ובבת אחת זה מתהפך, זה ליל הסדר, גאולת הדעת. אני מזכיר את הדבר הזה כדי לראות איך גם בדורנו דבר כזה קורה. האמת היא שצריך על זה לעשות יום טוב. אנחנו גם לא עושים יום טוב, אז זה בסדר. אבל צריך לדעת שזה ממש מציאות של גאלנו וגאלת אבותינו. יש עוד דבר שאני רוצה לספר, שבעיניי הוא פלא גדול. אנחנו התחלנו כבר לספור ספירת העומר, ברוך השם, וזה דבר מאוד משמעותי. למה אנחנו סופרים עומר? מה זה העומר? העומר כתוב שזה עומר תנופה. התורה קוראת לזה, ספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה. נכון? אחרי 7 שבועות, מגיע חג השבועות, אנחנו מביאים קורבן שנקרא לחם תנופה. ממשבותיכם תביאו לחם תנופה. למה תנופה? כי את העומר מניפים, כן? מניפים לפני השם, והניף את העומר לפני השם. זה לא הקורבן היחידי שמניפים אותו לפני השם. יש הרבה קורבנות שמניפים אותם. למה אתה מניף אותם לפני השם? אתה אומר, ריבונו של עולם, זה שלך. מה זה הלכות עומר? עומר אנחנו בארץ, כי לא תמיד שמים לב. עומר מתחיל מכך שאנחנו ביום חול המועד הראשון של פסח, מקריבים קורבן העומר. אגב, ביום הזה תלו את המן, ביום הזה נחרבה סדום. ביום הזה אנחנו מניפים את העומר. ביום הזה שאנחנו מניפים את העומר, ואנחנו אומרים, ריבונו שלנו, שלך? יש לך? מקריבים. עשירית היפה, לא הרבה, כן? עומר. כן? מקריבים אותו, מאותו יום מותר לאכול תבואה חדשה. עד אותו יום, אסור לאכול מה שצמח באותה שנה. אסור, רק מאותו רגע מותר לאכול. זאת אומרת, אחרי שאתה אומר, ריבונו של עולם, זה שלך, מותר לך לאכול, כמו בברכה, נכון? ברכה אתה אומר, ריבונו של עולם, זה שלך, האוכל הזה,
אתה בורא פרי האדמה, אתה בורא פרי העץ, אתה בורא מיני מזונות, אתה ש... הכל שלך, אחרי שאתה מודה, אתה אומר, זה שלך ריבונו של עולם, אז אתה יכול לאכול. לא מודה, לא יכול לאכול. אותו דבר אומר, אנחנו עושים אותו דבר ברמה לאומית. עם ישראל אומר, ריבונו של עולם, החיטים שלך, הסהורים שלך, הדגן שלך. אחרי שאתה אומר, אחרי שאתה מניף, אתה אומר, אחרי שזה מתברר, אז אתה יכול לאכול את העומר. כן? זה המשמעות של התנופה שאנחנו מניפים את העומר. האמירה שהכל שלך, היא לא מספיק שתאמר אותה פעם אחת. בבית המקדש יניפו את העומר, איך זה יושרש בקרבנו. לכן התורה אומרת, וספרתם לכם, כל אחד צריך לספור, כל אחד. לא מספיק שהחזן סופר, לא מספיק שבית דין סופר, לא מספיק ש... לא, אתה צריך לספור. אתה צריך לספור כדי להשריש בלבך הפנימה, שזה שלו. והוא נותן לך את זה מתנה, הוא אוהב אותך, נותן לך את זה בשפע, נותן לך את זה בחסד, נותן לך את זה בלב רחב, אבל אל תשכח, זה שלו. הוא נותן לך את זה כי הוא אוהב אותך. זה כמו ילד בא הביתה, כן? יש ילד בא הביתה, מבקש יפה, אומר תודה יפה, הוא אוכל, מתאים לו לאכול, אמא שלא תיתן לו לאכול פי עשר מה שהוא יכול לאכול. אבל שיגיד תודה, לעומת ילד שבא הביתה, טרח, נו לי, למה אין לי, צועק, צועק, משהו, מישהו חייב לך משהו? שניהם אוכלים, אבל זה בא... חושב שמגיע לו, זה שלו, איזה אווירה יש בבית, שם ירחם, לבינת שבא ומבקש יפה, ומקבל בשפע גדול. אני רוצה לספר לכם משהו על השפע הגדול. אתמול ראיתי אותו. סיפרתי אותו הבוקר בהלל שעשינו בכותל הדרומי. אמרתי, הנה בכותל, עשינו הדרומי, שם היה ברכת כהנים ב... והיה גם הלל, ממש ככה שרנו, שרנו ורקדנו להשם יתברך. אבל על מה שרנו ורקדנו? כל כך הרבה טובות, רק נספור כמה טובות עשה לנו רק בחודשים האחרונים. אילו אפילו מלא שירה קיים, לא נספיק להגיד תודה רבה. אבל על דבר אחד, כל אחד יכול לשים לב, זה על הגשם שיורד, על גשמי ברכה שיורדים לנו, שזה פשוט פלא שאין כדוגמתו. אבל אתה אומר, טוב, יורד גשם, כל אחד איך מודד את הגשם, הנה הכנרת עלתה, עוד סנטימטר, עוד סנטימטר, נכון? אז אני רוצה לומר לכם, אחד הדברים שאתמול היינו, כל המשפחה, טיילנו ביד קיבוץ דפנה, ושם יש איזה מעיין של מים, מים, מים רותחים. יש כאלה הרבה במדינה, לא הרבה, יש כמה. וליד זה היה שדה של חיטים. אז אספתי את הילדים, את הנכדים, אמרתי, אני רוצה להראות לכם איזה סיפור שסיפרתי אותו כבר כמה פעמים, אבל השתבש לי משהו בסיפור. אספר לכם מה סיפרתי ומה השתבש. אני סיפרתי להם סיפור עובדתי, שלפני 130 שנה, 120 שנה, כשהגיעו הבילויים לארץ, עלו להתיישב, התיישבו בגדרה. אז הם זרעו חיטים, וצמחו להם 17 גרגירים לכל גרגיר. אתה שם גרגיר אחד, אתה קוצר פי 17. והם אמרו, איך יכול להיות? הרי כתוב בתורה, ויזרע יצחק בארץ, והם ימצא בשנה עם 100 שערים. אומר אבן עזרא, מה זה 100 שערים? על כל גרגיר אתה קוצר 100. אז צריך לקצור 100 חיטים. איך קוצרים 17 חיטים? אמרו להם, שאלו את אבן עזרא. אבל רש"י באמת אומר משהו אחר. רש"י אומר בשם המדרש, מה זה 100 שערים? פי 100 ממה ששיערו. זאת אומרת, אם 17 זה מה שרגילים הערבים לקצור, אז כמה צריך להיות? פי 100? 1,700. אמרו להם, דרשות חז"ל. עכשיו תקשיבו מוריי ורבותיי, סיפור. לפני 45 שנה בערך, היה איזה מורה אחד, למדתי פה בישיבה לצעירים, קראו לו פרופסור פליקס. הוא אמר,
אז צחקו על היהודים, אבל היום הוא אומר, זורעים בישראל, היום זה לפני 45 שנה, זורעים גרגיר אחד של חיטה, צומחים 50, 60, בשנים טובות, 80 גרגירי חיטה. הוא אומר, לא ייחק היום, יהיה 100 גרגירי חיטה. טוב, אנשים שמחו. נהננו מזה. לפני כמה שנים, לפני אולי 5 שנים, הייתי, הלכתי לבדוק, אמרתי, כבר עברו כבר כמה שנים, בוא נראה, הם הגיעו כבר ל-100 או לא. הלכתי למכון הזרע, ליד בדד גדרה, שאלתי מי המומחה, אמרו לי, אמרתי לו, כמה גרגירים צומחים מכל גרגיר? אתה שם חיטה אחת, כמה צומחים לך? אמר לי, תספור. אמרתי, איפה? הראה לי בשדה. אמר לי, תיקח איזה שתיל שאתה רוצה, תכתוב, תספור. הלכתי, שרציתי שתיל אחד, היו לו הרבה שלוחות, אני סופר, 750. אמרתי לו, מה? אמרתי, תספור אחד אחר. נתתי אחד אחר, יצא 780. אמרתי לו, מה זה? אמרתי, זה כן, זה חיטה אחת. מחיטה אחת יוצא 780. אמרתי לו, תראה, זה יותר מפירוש אבן עזרא, אבל פחות מפירוש רש"י. אמרתי, מה פירוש רש"י? אמרתי, לפי פירוש רש"י 1,700. אמר, לא, זה רחוק. אין סיכוי. בקיצור, לקחתי את שתי הזה, ביקשתי ממנו רשות, נתן לי. לקחתי את שתי השתילים האלה, כל אחד צמח מחיטה. זה מחיטה אחת, זה מחיטה טיפה, כנראה יותר שמנה קצת. הבאתי את שתיים הביתה, סיפרתי לאשתי, אמרתי, לא יכול להיות. אני אמרתי, תקשיבי, ראיתי, אמרתי, לא יכול להיות. אמרתי, בואי תספרי. הבטח שתספרי, ידעתי שתגידי לא יכול להיות, הבטח שתספרי. אני יודע שאני אספר לכם, גם אתם אומרים, לא יכול להיות. אבל אני אמר לכם, ככה היה, הבטח שתספור. בקיצור, אני אוסף את כל הנכדים, וזה אומר להם, בואו, תראו, מספר להם את הסיפור. תראו, הנה פה, תראו ותספרו, פה היה לכם 750 חיטים. טוב, אנחנו מתכופפים, מתחילים לספור. איזה 750 חיטים, עבדו עלינו. 1,700 חיטים. לא יכול להיות. האמת היה יותר. אבל אני לא רוצה להגיד לכם כמה היה. שתגיד לי, על 1,700 אמרו לי, לא יכול להיות, תגיד לי, בטח לא יכול להיות. הנה, רש"י הקדוש. דיבר חכמנו זכרונם לברכה. תראו מה זה. אומר הנביא יחזקאל, וקראתי לדגן והרביתי אותו. אנחנו לפעמים לא יודעים איזה... אז המצווה אומרת, אתה בא לשדה, אתה רואה את השפע הזה, מה אתה עושה? אומר, אני מוכשר, השקטתי טוב. מה אתה אומר? אתה צריך לקחת את העומר, בהתחלת הסעורים, אתה מניף אותה, אומר, ריבונו של אבא שלך, אני יודע, אין דבר כזה בעולם, אין דבר כזה בעולם, שלך. אתה נותן לי? תודה אבא, תודה רבה אבא, תודה רבה אבינו של השמיים. ומגיע שבועות, עושים אותו דבר עם החיטים, לוקחים את החיטים, לחם תנופה, תנופה להשם. כן? אתה מניף, הנפת לבריאות. אחר כך גם אתה עושה את זה עם הפירות. אבל שם אין איסור אכילה לפני כן, אבל את הפרי הראשון שאתה כותף מהעץ, הביקורים, משיבת המינים, אתה לוקח את הענבים, הראשון, לוקח אותו, מביא אותו לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ריבונו של עולם, שלך. שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, בשביל מי בראתי את זה? בן יקר שלי, בשבילך, שאתה תאכל את זה. כך. כך לבריאות. זה ספירת העומר. אנחנו כל יום שסופרים את העומר, צריכים לזכור את העיקרון הזה. עיקרון של ספירת העומר, הוא כדי שנחוש כמה השם אוהב אותנו, ואנחנו משיבים לו אהבה. אתה לא סתם בא, חוטף ואוכל. אתה אומר, הלחם הזה שקיבלתי, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. החיטים האלה שצמחו, כל חיטה זה משלוח מנות מריבונו של עולם. כל גשם שיורד, זה נשיקה מהקדוש ברוך הוא. אך, איזה כיף לקבל חיבוקים מהקדוש ברוך הוא. איזה כיף לקבל את האהבה שלו. איזה כיף לקבל את החסדים שלו. ואיזה כיף לקדוש ברוך הוא, שאתה אומר לו, ריבונו של עולם, אני יודע זה ממך, אבא,
תודה רבה. אז אתה לא אוכל סתם אוכל לחם, אתה אוכל משלוח מנות מריבונו של עולם, מאביך שבשמיים. זה כל הסיפור של העומר. ולכן אנחנו צריכים באמת להפתדל, להקפיד, כל יום לשים לב בספירת העומר, שזה העניין שלנו, העניין של ללמוד. באמת, אומר רבי יוסף חיים, בעל הבן איש חי, דבר מאוד מעניין, צריך לשים לב שיום הנפת העומר, מתי הוא קורה? הוא מתרחש ביום שבו מפסיק המן. המן כתוב שהיו אכלו אותו עד ממחרת חג הפסח. זאת אומרת, מן, אכלנו 40 שנה, עומר לגולגולת, אותו כמות, עומר לגולגולת, אותו כמות, כן? אכלנו אותה, הפסיק לנו המן, הפסיק המן בכליהם של ישראל, בתצזי ניסן, שנכנסו לארץ. באותו יום מצוות הנפת העומר. למה זה באותו יום? כי זה אותו תפקיד. למה אכלנו מן במדבר 40 שנה? התורה אומרת, שתדע שמוצא פי השם ומחיה את האוכל שלך. למען תדע, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם, שנמצא בלחם, יחיה אדם. אז אתה אוכל את הלחם, ואתה אומר, מה אני אוכל? מוצא פי השם. אתה אוכל את המן, מה אתה יודע? מה אתה אוכל? מוצא פי השם. אתה חי ממוצא פי השם. וזה לימוד גדול. גם אם אתה נלחם, ואתה מנצח את אויביך, ברוך השם. מה זה? מוצא פי השם. זה אדם צריך להגיד תודה רבה. אגב, בהזדמנות זו, אחיי ורעיי, אנחנו השנה מודים על הגשם. אבל כתוב בהלכה שחייב אדם להודות על הרעה כשם שהוא מודה על הטובה. אז מה פירוש? מה, נודה עכשיו לקדוש ברוך הוא על כל השנים שהיה בצורת? האמת היא כן. למה? אני אגיד לכם איזה דבר, קראתי את זה, זה כל אחד יכול למצוא את זה בעצמו. יש דבר מאוד מעניין, שאנחנו רואים, ברוך השם, כבר כמה שנים, איך בסוריה, מלחמת אזרחים, נהרגו שם כבר כמעט מיליון, כל מחנות הפליטים שהיו בסוריה התפרקו, כל אלה שאמרו, אנחנו מגורשים מארץ ישראל, אנחנו עתידים לחזור לארץ ישראל, יש לנו את המפתח של הבית שלנו בצפת, או ביפו, או בירושלים, כל המחנות האלה התפזרו, אין, לא קיימים יותר, לא, התפרקו, וכל האויבים שלנו חילו אחד את השני, כבר כמה שנים, סכסכתי מצרים במצרים, החוקרים מסבירים ממה זה בא. אומרים, היה כמה שנים בצורת בכל האזור. ובסוריה זה היה כפל, כפל בעיה. למה? מכיוון שהטורקים שמו סכר על החידקל, לקחו את כל המים לעצמם. אמרו, זה עובר בשטחנו, אנחנו חוספים את המים, נחסמו המים לכיוון סוריה מצד אחד, והגשם לא ירד מצד שני, חקלאים זורעים לא צומח מצד שלישי, רעבים מתעצבנים, הולכים מה אמרו, מה נעשה? כאילו, אין טעם להיות בכפר, באים לעיר, עצבנים, אין להם מה לאכול עליהם פה, מתחילים לריב אחד עם השני, מהומות, כל השאר אתם כבר מכירים לבד. תחשבו, כמה כסף בישראל הייתה צריכה להשקיע בשביל להשמיד מיליון אויבים. הם נותנים להם בכלל? הבגץ היה אומר, מה אתם עושים? נכון? לא היינו נותנים להם. היינו יכולים ככה לפרק את סוריה? בכוחות עצמנו? אמר הקדוש ברוך הוא, אני מבין שאתם לא יכולים, יש לכם בגץ ובצלם. אני בלי בגץ ובצלם, אסדר לכם את העניינים. איך הוא? עושה בצורת כמה שנים, סוריה נמחקת, ישראל, לא מישהו ירגיש את זה בכלל. הקימו כמה מפעלים של התפלת מים, יש מים בשפע, לוקחים מים מהים, עושים אותם מים תוקים,
לא חסר מים לאף בן אדם. אתם תגידו לי עכשיו, על מה יש להודות יותר? על הבצורת או על הגשם? על מה להודות יותר? חייב אדם להודות על הרע כשם שהוא מודה לטובה. ואם לא הייתם יודעים, אז מה? הייתם טוב, אז מה? תודה רבה. לא תודה, תודה רבה. לא תודה רבה. אתה מה, תודה. אלוקים עושה לך כזה חסד, שאין כדוגמתו. שאין כדוגמתו. כזה רחמים הוא עושה לך. בבצורות הוא עושה לך רחמים. בגשם עוד יותר רחמים. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, יש לנו עכשיו 7 ימים של הלל. אומר רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, צריך לומר אותו, לא המתים יהיה הללויה. אל תאמר אותו ככה, תרוץ, תריץ אותו. תשאיר אותו לאנשי מתברך, עוד 5 דקות, מה קרה? עוד 10 דקות, עוד שעה. אנחנו מחר בזאת השם יתברך, מי שיש לו כוח לקום בבוקר מוקדם, נהיה במערת המכפלה, נעשה שם הלל להשם יתברך, כמו שהרב זצל היה, אוהב לבוא למערה, לאבא ואמא, לאבות הקדושים, לבוא להגיד, לבוא שם, להתפלל, להגיד סליחות, לבקש, להגיד תודה. אז אנחנו גם כן באים עכשיו, אומרים לאברהם אבינו, ולאמאות ולאבות ולאמאות הקדושות, תודה רבה. למה? מאיפה כל השפע הזה? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כי ברך ברכך, והרבה הרבה את זרעך. אמר לו בעקדה, נכון? הבטיח לו. והיה ברכה. כל מה שאנחנו רואים עכשיו זה מהברכה ההיא. נו, אז אי אפשר שלא להגיד תודה לאברהם אבינו, נכון? אז זה מה שאנחנו עושים. יש כמה הלכות שאנחנו צריכים לזכור אותם היום, שהרב עליו השלום היה מזכיר בחול המועד, כמו השנה, שאנחנו יודעים ששביעי של פסח יוצא ביום שישי. ויש שאלה האם מותר לאכול חמץ בשבת. האם מותר לאכול קטניות בשבת? מי שלא אוכל קטניות, האם יכול לאכול קטניות בשבת? האם מותר לבשל אורז מיום חמישי לצורך, אפילו מיום שישי לצורך שבת? מי שלא אוכל שבויה יכול לאכול, לכן הזה הדרך, מקבט של שאלות. והרב עליו השלום היה רגיל לומר, אל תיגע בחמץ בשבת. למרות ששבת זה כבר לא פסח, כבר איננו פסח, אל תיגע בחמץ בשבת. משתי סיבות. מה הסיבה הראשונה? הסיבה הראשונה שאנשים אומרים, טוב, נגמר פסח, עכשיו יאללה, אפשר לאכול חמץ. נכון, אבל מאיפה יש לך חמץ? החמץ שמחרת לגוי? החמץ שמחרת לגוי, צריך לקנות אותו בחזרה. תקנה אותו קודם. אם לא קנית אותו חזרה, הוא לא שלך, הוא של הגוי. מה אתה לוקח ממנו? מה אתה אומר? לא, זה בכאילו. אם אתה אומר זה בכאילו, אז כל הפסח אתה עברת על בעלי ראי ובעלי מצא. זה לא בכאילו, זה אמיתי. מחרת, מחרת. לקחת, גזרת. איך מותר לך? איך מותר לך? אם אתה אומר כאילו, גמרנו. אז יש כאלה אומרים, טוב, מה תעשה? מה זה מה תעשה? עוד יום אחד תאכל מצה, מה זה כל כך נורא לאכול מצות? מצות זה... כתוב שבני ישראל אכלו מצות עד תתוו, עד תתוו אייר, מי שיצאו ממצרים וטעמו בהם טעם מן. והמן, הגמרא אומרת, זה לחם אבירים אכל איש. זה לחם של מלאכי השרת. יש לך עוד הזדמנות לאכול לחם של מלאכי השרת. מה קרה? עוד יום אחד, כל כך קשה? אבל זה לא הבעיה היחידה. יש לנו כלל, בהלכות מוקצה, שאומר, מי גודית קצאי לבין השמשות,
התקצאי לכול היום, מה הפירוש? זה כלל בכל הלכות מוקצה. למשל, יש איזה חפץ שאני לא רוצה אותו. אני מקצה אותו מדעתי. כן? בשבת אני רוצה כן להשתמש בו. אומר לי בעיני החביבי, מכיוון שבערב שבת, בזמן כניסת שבת, בין השמשות, לא רצית אותו, הקצת אותו מדעתך, הוא נקרא מוקצה. אתה לא יכול בשבת לבוא ולומר, עכשיו אני רוצה אותו. כן? לא יכול. זה בסיס דיני מוקצה. בסיס דין מוקצה בא לומר, כל דבר שהיה מוקצה מדעתך ברגע שכניסת שבת, נקרא בין השמשות, כל דבר כזה, אתה לא יכול להשתמש בו משך השבת. אז אומר הרב, הרי בזמן כניסת שבת, בזמן כניסת שבת, אתה יכול להשתמש בחמץ? אם היה לך חמץ, אתה יכול להשתמש בו? אתה לא יכול להשתמש בו. לא יכול להשתמש בו, אתה לא יודע בדיוק את בין השמשות, מתי בדיוק נכנס. ברגע שנכנס שבת, מבחינתך החמץ הוא מוקצה. איך תאכל אותו בשבת? זה מוקצה, הכי מוקצה שבעולם. אין לך יותר מוקצה מזה. אז גם אם נפתור את הבעיה של המחירה של הגוי, שאי אפשר לפתור אותה, כן? יש לך בעיה שזה מוקצה. איך אתה משתמש במוקצה? ומיד נרחיב את הנושא הזה קצת. ומלבד זאת יש בעיה שלישית. יש לאדם, הכלים שהוא משתמש בהם בשבת, איזה כלים הם? כלי הכשר או כלי החמץ? וכי אדם בשבת ייקח את כל כלי הכשר, יארוז אותם, ישים אותם בבוידם, יוציא כל כלי החמץ, יוריד אותם וישתמש בהם, איפה כבוד שבת? איפה כבוד שבת? ומי יודע כמה מלאכות יעשה תוך כדי. בשביל להרוז, בשביל לפרק. מה תגיד? ישתמש בחמץ בכלים של הכשר? למה? למה אדם צריך לקלקל את הרתיעה שלו? יש הרבה, כל הלכות מוקצה, נועדו להגיד לבן אדם, זה שים בצד, אל תיגע בו. למה? זה כמו להבדיל שהיה אצל הנחש. איך פיתה את החווה לאכול מעץ הדעת? היא מסתכלת על על העץ הדעת, חומדת אותו בליבה, אומרת לו לגוע בו, נוגעת בו, כתוב שהנחש דחף אותה על העץ, נגע בו בעץ, נגע בו, ראתה אותו, נמשכה ואכלה מעץ הדעת. וכן חכמים אמרו, אל תראה אותו, אל תתקרב אליו, לא ייראה ולא ימצא. וזה דין תורה, שנועד להרחיק אותך מן העבירה. אל תתקרב, אל תלך על סף התהום. תגיד, אני יודע ללכת, לא יקרה לי כלום. אתה יודע ללכת, לא יקרה לך כלום. רגע של תשומת לב, וכי, ככה, כל הלכות נהיגה. מה זה כל דיני נהיגה? מה אומרים לך בדיני נהיגה? אני יודע לנסוע ב-150, אני יודע לשמור שלא יקרה לי כלום. אין. תיסע באופן שלא יהיה סכנה. גם אם לך רגע אחד תוריד את התשומת לב, לא, אתה לא יכול להגיד אני מסמס תוך כדי נהיגה, יהיה בסדר, אני יכול עין אחד פה ועין אחד שם. בפועל זה עושה תאונות. אומר חבנו, חמץ, אל תתקרב אליו. מצאת בחג, תחסה אותו. מצאת בחול המועד, שרוף אותו. אל תגיד אני משאיר אותו, שרוף אותו. אל תשאיר. הרגילו אותנו, בא לי רע ובא לי מצא, אל תתקרב אליו. אז ככה אתה יכול לשמור, לשמור מאכילת חמץ. אם אתה בא ואתה אומר לבן אדם,
אין בעיה, אתה יכול להרבב חמץ עם כלים של כשר, וכשר עם כלים לחם ופיתות, עם... לאכול פיתות על צלחות של, של, של פסח. אתה בלבלת את האנשים לגמרי. אבל זה תוספת. יש בעיה בסיסית, שהיא בעיה שנקראת מוקצה. מה אומרים אלה שמתירים? אומרים, יש דעת תוספות שאומרת, אין מוקצה מחמת יום שעבר. כן? וזה התוספות מסביר את זה לגבי אתרוג, שמותר לאכול אותו בשמיני עצרת. למה? מכיוון שאתרוג הוא מוקצה מחמת יום שעבר. למה הוא מוקצה? כי בשביעי של סוכות היה אסור בשימוש. אז לכן, אבל זה מחמת יום שעבר, לכן מותר לך לאכול אותו ביום השמיני. אבל סוכה למשל, כתוב שהסוכה אסורה גם בשמיני. למה אסורה גם בשמיני? למה אתה אומר אין מוקצה מחמת יום שעבר? אומר תוספות, כי סוכה אדם משתמש בה עד הרגע האחרון. אתרוג, אדם לא משתמש בו, הוא לקח אתרוג בבוקר, בירך עליו, לא, יצא בו ידי חובה, הוא לא משתמש בו עד הרגע האחרון. ועוד יש, זה הסבר של תוספות. רש"י לא מסביר ככה. והר"ן, עוד אחד מגדולי הראשונים, הר"ן מסביר ואומר, שההבדל בין סוכה לבין אתרוג, שסוכה היא מדאורייתא, כל שבעת הימים, ואילו אתרוג הוא מדרבנן. לכן לא גזרו פעמיים, מיגו פעמיים. זאת אומרת, לא אמרו, זה חובה דרבנן. ומצד שני, גם כן אתה אומר, אני אעשה אותו יום אחר, לכן התירו אתרוג לאכול אותו ביום השמיני. ועל זה אמרו, תוספות, אין מוקצה מחמת יום שעבר. אבל לגבי חמץ, זה לא דאורייתא, זה הכי דאורייתא שיש. זה דבר שהתורה אומרת, איסור כרת. כמה מצוות אנחנו מכירים שיש עליהם איסור כרת? זה דבר שהתורה הזהירה עליו כמה וכמה פעמים, שלא ייראה ולא יימצא ולא כלום. אז נכון, יש דעה אחת שעל פיה אפשר לבוא ולהתיר. אבל גם אם את הדעה הזאת, נגיד אני מסתמך עליה, איך אתה מסתמך שהשולחן ערוך לא פסק מותה? אני אלך נגד שולחן ערוך, למה? כי אני לא יכול בלי לחמניות בשבת אחרי פסח. קשה לך, אתה כל כך... קרב את הסיפור של הרב עם הלחמניות. זה סיפור שאני כל פעם זוכר אותו, וכל פעם מספר אותו לעצמי. הרב סיפר. אני זוכר שהוא סיפר את זה. הייתי נוכח. מהחלון של הבית של הרב רואים את המאפייה של אנג'ל. אז הרב סיפר שפעם אחת במוצא שביעי של פסח, הוא מסתכל מהחלון, רואה תור של כמה מטרים, כמה עשרות מטרים. אנשים מחכים ללחמניה הראשונה שתצא מהמאפייה. הוא אומר, יצאתי, הסתכלתי, אמרתי, מה קרה לאנשים? מה, לא יכולים לחכות למחר הבוקר של הלחמניה? כל כך הם בוער להם? תרגע, מה קרה? אומר, אחרי חלקיק שנייה, אני אומר לעצמי, רגע, מה אתה עכשיו, כתרגע לעם ישראל? כשזה באת לעולם, כתרגע ליהודים, זה תפקידך? תפקידך ללמד עליהם סנגוריה? אמרתי בליבי, איזה מחשבת סנגוריה אני יכול ללמד אותם? אמר הרב, אמרתי, אשריהם ישראל. היהודים האלה כל כך אוהבים לחמניה, והתאפקו שבעה ימים, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר עשו. איזה צדיקים ישראל. אמר הרב, ואני זוכר שזה קרה. וזה גם אנחנו לימוד לעצמנו, כן? אני זוכר שפעם היו כאלה שהיו מחכים במוצאי שבת לסיגריה של מוצאי שבת.
היו כל יום מהשנים קופסה, שתיים. זה האוויר שלהם. מגיע השבת, הפסיקים לישן. מוצאי שבת, מתקרב, הם באים לבית כנסת, אם הרב מעריך בשיעור דקה אחת יותר מאוחר, עושים לו רבי חנניה. מזכירים לו. ואיך יוצא שבת, הם רצים החוצה. הרב, בהתחלה אמר, מה זה? הרב באמצע המשפט, מפסיקים אותו, רבי חנניה. תן לך לגמור את המשפט. הגוח אמר, מה פתאום? איזה צדיקים אלה? איזה צדיקים אלה? הם כל כך אוהבים סיגריות, ו-26 שעות הם מחכים ולא מעשנים. למה? לכבוד השם יתברך. תגיד לי, אתה איזה קורבן אתה מכיר להשם יתברך בשבת? אתה שלא מעשן. לא אומר לכם תעשנו, כן? אבל אתה שלא מעשן, אבל אתה לא מעשן, כן מעשן, מה זה בשבילך? כלום. אבל יש שכל כך, אמר הרב, אנחנו נקנה מקופת בית כנסת קופסות סיגריות, ונחלק לאנשים במוצאי שבת. למה כל כך הם מהדרים במצוות, כל כך הם אוהבים את... זה היה צריך ללמוד את המבט הזה של הרב עליו השלום, כמה היה לו סניגוריה על עם ישראל, כמה הייתה לו אהבת ישראל, כמה היה לו עין טובה לראות את הנקודת זכות. האם אתה מתבונן, זה באמת נקודת זכות גדולה. אנחנו לא, מי שלא רגיל להשן, לא מבין אותה. מי שרגיל מבין אותה. נחזור אלינו עכשיו. שבת, יש בעיה קשה בלאכול חמץ בשבת. קודם כל אמרנו, לפי דעת רוב הפוסקים, זה מוקצה. פשוט מוקצה. זה לא יעזור כלום. זה מוקצה, פשוט מוקצה. למה? מרוב שמגדו התקצה היא, כמו כל דיני מוקצה, כל מה שהיה מוקצה בכניסת שבת, מוקצה כל, לאורך כל השבת. מגדו התקצה בין השמשות, התקצה לכולי יומה. והסברה שאומרת שאין מוקצה מחמת יום שעבר, היא דעת יחיד, ובמקרה הזה לא תופסת, מכיוון שזה דאורייתא. בדרבנן אומרים את זה, לא בדאורייתא. ודבר השני, שזה פשוט, זה לא שלך. אתה לא מבט... המכירה לא בטלה מאליה. אנחנו במוצאי שביעי של פסח, והשנה במוצאי שבת, אנחנו נקרא לגוי, קוראים לגוי, נקרא לו, אמרנו לו, תבוא, תבוא לשלם את המשך העסקה, עשית העסק, בוא תשלם. יש לנו חוזה איתו, יש לנו חוזה איתו, לקחנו נוכרי שהוא עורך דין, והבאנו, היינו שנים מביאים למחירה שופט מבית המשפט. אמרנו, תגיד לי, זה החוזה, יבוא אליך למשפט. הגוי יהיה לו מותר לקחת, הוא אומר, לפי החוזה הזה מותר לו. הבאנו ערבי שהוא עורך דין, שהוא מומחה. תסתכל, תקרא. אתה יכול לקחת. אמרנו, הבאנו את ראש העיר, שיישב שם, אמרנו, ראש העיר, אמר לו, חביבי, אתה מורשה להיכנס לכל הבתים של העירייה, לקחת כל מה שאתה רוצה. ואם מישהו יגיד לך לא, אני אבוא איתך, תפתח את הדלת. כדי שיבינו שזה אמיתי. אנחנו עושים הכל שיבינו שזה אמיתי. אם אתה אומר שהכל שזה אמיתי, איזה אמיתי זה שאתה לוקח לו מהחמץ שלו. המכירה לא פוקעת מעצמה. שום דבר לא פוקע מעצמו. כל דבר בחיים זה קניין. קניין, מה זה קניין? אני מוכר למישהו חפץ, אם זה לחם, אם זה מכונית, ואם זה מכונת כביסה. עושים קניין. יש כל מיני סוגי קניין. אתה קונה את מה שאתה... ואתה מוכר, אז אתה מקנה את זה בחזרה. כל דבר הוא באופן של קניין. זה לא קורה מאליו. גם המחירה לא פוקעת מאליה. אנחנו קונים במוצאי שבת את החמץ מהגוי. קנית? קנית. אבל רק אחרי שקנית אתה יכול, אני אגיד לכם יותר מזה, שיש, לפעמים מוכרים דרכנו חמץ, אז מוכרים מדינות שנמצאים בכיוון המזרחי של המדינה. זאת אומרת, לא ארצות הברית, שהם
אצלהם יוצא פסח מאוחר יותר, אלא גם מדינות שאצלהם יוצא פסח מוקדם יותר. נגיד, מדינות שנמצאות בכיוון המזרחי של ארץ ישראל. אוסטרליה, ניו זילנד, באזורים האלה, לא סרילנקה, אבל באזורים האלה, שם. אם אלה מוכרים דרכנו, אנחנו אומרים להם, אל תשתמשו בחמץ, עד אחרי שאנחנו קונים אותו. וגם בתוך צפת, או כל מי שמוכר דרכנו, אומרים לו, חביבי, אתה יכול להשתמש בחמץ רק שעה אחרי צאת החג. או במקרה הזה אחרי צאת שבת. למה? עוד לא קנית, כל עוד לא קנית, אתה לא יכול להשתמש. ואם אתה משתמש, אתה מגלה בדעתך שבשבילך המחירה הזאת היא פיקציה. אז היא לא פיקציה, היא אמת. היא אמת, ולכן תשתמש בה כמו שצריך. עוד הלכה שאני רוצה להזכיר אותה היום, לגבי קטניות. מי שרגיל לא לאכול קטניות, האם מותר לו לאכול, לבשל בשבי של פסח קטניות, נגיד אורז, לצורך שימוש בשבת? אז המחלוקת בין האחרונים, כן? הרב טוקוצ'ינסקי כותב, להחמיר מחמת מוקצה, גם המנחת יצחק כותב להחמיר בנושא הזה, אבל במקום שבו יש מי שאוכל, נגיד קטנים שאוכלים ומשלים בשבילהם, או אדם לא אוכל ואשתו כן אוכלת, יש כאלה שככה נהגו, אפשר להכין, אין בזה בעיה של מוקצה. השדה חמד והמנחת שלמה של הרב שלמה זמן אוירבך כותב שמותר להכין קטניות לצורך שבת. למה? מכיוון שזה לא דבר של איסור. אמרנו, מה אסור? אסור חמץ שהוא דאורייתא. קטניות זה לא דאורייתא. זה תקנה. לכן הוא כותב שמותר להכין קטניות. ואם תשאל מה נעשה עם הכלים, איך אתה מבשל, מי שרגיל לא לאכול אורז בפסח. איך יבשל אורז בסיר כשר לפסח? אז זה כבר כתב המשנה ברורה, שהכלים, כן, לא נאסרים. כך כותב המשנה ברורה בסימן תפנון ג' מי הוא פשוט? דעי נוסרים בדיעבד אם נפלו לתוך תבשיל, וגם אם נפלו שמנים לתוך תבשיל, מותר ומותר להשעות קטניות בבית. זאת אומרת, גם מי שנוהג איסור, כמו שכותב, כמו שהרמ"א פוסק, לא לאכלו קטניות בפסח, הוא אומר, אם נפל לך לתוך תבשיל, קטניות, אתה לא אומר כמו חמץ, איסורו במשהו, לא, יותר מזה, נפל לך שמן קטניות לתוך תבשיל. שמן הוא מתערבב, מותר לך לאכול את המרק. אם נפל נגיד שועית לתוך מרק, את השועית אל תאכל. המרק לא נאסר למרות שהטעם עבר מהשועית למרק. אבל אם נפל לך שמן הוא מתערבב, אתה אוכל את השמן עצמו. אומר הרמ"א, מותר לך לאכול. ובוודאי שהכלי מותר לך לאכול. זה לגבי פסח עצמו. מתוך זה למדו שמותר לאדם לבשל אורז בסיר לכבוד שבת. אבל מוריי ורבותיי, בהלכות אלה לא אתם פוסקים. מי פוסק? האישה כמובן. אם היא אומרת, לא מתאים לי לבשל אורז בסיר של פסח, לא מתאים לך, אל תבשלי. חכה עוד יום, מה קרה? העיקר שתהיי שמחה. העיקר שלא תרגישי לא טוב. אותו דבר לגבי שרויה, או מצה שמורה. יש כאלה, מהדרים כל החג לאכול רק מצה שמורה. תבוא עליהם ברכה. כן? אבל כשנאשים האלה שעושים את ההידור הזה, מצה רגילה היא לא חמץ. אז מותר לך לאכול מצה רגילה בשבת שאחרי פסח. אותו דבר לגבי שרויה. חלק מהאשכנזים נוהגים להחמיר לא לאכול מצה שרויה. מה זה מצה שרויה? מצה שהורטבה במים. הם חוששים שמא נשאר עליה מעט קמח והוא יחמיץ. בספרדים לא נהגו בחומר הזאת, וגם לא כל האשכנזים נהגו בחומר הזאת. האם מותר לאכול, מי שנהג בחומרה, מותר לאכול מצה שרויה בשבת? כן, כי זה לא דבר של מוקצה. אותו דבר
יש כאלה שלא אוכלים כל מיני הידורים, נגיד מוצרי חלב. יש כאלה שלא אוכלים מוצרי חלב ופסח, הסברנו פעם את הסיבה, איסורי הנאה וכו'. אנחנו לא נוהגים באיסור הזה. אנחנו נוהגים כן לאכול מוצרי חלב ופסח. אבל יש כאלה שככה נוהגים, תבוא עליהם ברכה. החומרה הזאת היא לא מחייבת אותם בשבת שאחרי פסח, כי זה לא חמץ ולכן זה לא מוקצה, ולכן כל האיסורים של מכירה לא חיילים, לא חלים עליו, ולכן אין בזה חשש. עוד הלכה שאני רוצה להזכיר אותה, שהיא חשובה בדקות האחרונות, שהיא נקראת עירוב תבשילים. מה זה עירוב תבשילים? עירוב תבשילים זה אתה רוצה לבשל בשביעי של פסח לצורך שבת, כדי שלא יהיה פגיעה בכבוד החג, כאילו אתה אומר, אני הופך אותו לחול כלפי שבת, מה שצריך לעשות זה להכין חלק מהאוכל כבר ביום ערב חג, ואז אתה אומר, אני כבר הכנתי אוכל בערב חג, הוא מתערבב עם האוכל שאני מכין אותו בחג עצמו, וזה מראה שאני לא ייחדתי את החג לצורך הכנה לשבת. הכנתי כבר חלק מהמאכלים לפני החג. יש לזה כמה סיבות לעירוב תבשילים, אבל זה אחת הסיבות. הסיבות היא כדי שלא נפגע בכבודו של החג, ונהפוך אותו ככל כלפי השבת. איך עושים עירוב תבשילים? כן? אז כתוב שאדם לוקח פת כביצה. מה זה כביצה? במקרה הזה, תיקח שתי מצות, כן? ואתה לוקח תבשיל בגודל כזית לפחות. לוקחים ביצה, אתה יכול לקחת סיר חמין, אתה יכול לקחת כל דבר שבישלו אותו, אתה יכול לקחת אותו, כן? אתה לוקח לא שתי מצות, קח חבילת מצות, וקח סיר שלם, או קח שתי מצות ותיקח כזית אוכל, לא משנה, אותו דבר. אתה לוקח את הכל, אתה אומר, זה העירוב. ויש את הנוסח שמברכים, ברוך אתה השם לכל העולם, אשר כי שם טוב וציוון במצוות עירוב. ואתה אומר, בדין עירובה, כמו שכתוב בנוסח. כדי להדגיש לעצמך, כך לעשות עירוב, וזה חובה על כל אחד לעשות בבית שלו. אל תשכחו, ערב שביעי של פסח. מהבוקר, באת מהתפילה, אחרי ותיקין, בא הביתה, ישר. קח את הזה, קח את הזה, תעשה אותו עירוב. את מה שעשית את העירוב, אל תאכל אותו בחג, תאכל אותו רק בשבת. ואם אכלת חצי ממנו ונשאר, גם בסדר. כן? כי כמו שאמרנו, עדיף שאדם ייקח מה שתסיר שהכינו. עדיף באמת, הרב עליו השלום, המנהג שלו היה, לא לבשל בכלל בחג. תגיד מותר, נכון מותר, אבל בשביל מה? בשביל מה? בדורנו שיש מקררים, ויש המקפיאים, ויש השתבח שמות, כל האמצעים האלה, בשביל מה לך? חג לא נועד לבשל. חג נועד לשמוח. תכין את הכל מערב חג, גם לחג, גם לשבת. שלום עליך נפשי. בשביל מה כל ה... אין חובה לבשל בשביל של פסח. אצל הרב עליו השלום, שביל של פסח היה כמו שבת. הכל היה מוכן, הרבנית שתחיה הייתה מכינה את הכל מערב יום טוב, גם ליום טוב, גם לשבת, וזה תאמין לי הכי טוב שבעולם. במקום שהאישה תלבס סינור ותתחיל לבשל, בשביל מה? תן לה לשמוח בחג, היא לא צריכה לתרוח בחג. יש כמה וכמה הלכות לגבי עירוב, אבל אחת מהם אני אזכיר עכשיו. אורח שמתארח בבית של מישהו אחר לא צריך להניח עירוב. למה? הוא אוכל על דעת בעל הבית, נכון? מאוכלו של בעל הבית. אז ברגע שבעל הבית מכין את העירוב, אז זה מועיל גם בשבילו וגם לצורך האישה שמדליקה נרות. כן? מי שלא הכין עירוב, אז הגמרא אומרת שהרב של העיר
הוא עושה עירוב לכולם. אבל זה רק אם במקרה אדם שכח. יש סיפור בגמרא מפורסם על אחד שפעם שכח ואמר לו הרב, אני רבתי בשביל כל תושב העיר, אתה יכול לסמוך עליי. שנה אחרי זה הוא בא ואומר, הרב, גם השנה שכחתי. אמר לו, עכשיו אתה פושע. אני לא, לכולם, עשיתי לך, לא עשיתי. זאת אומרת, מה הרעיון אומר לו? אם אדם טעה, מתאמץ, השתדל, עשה כל מיני סימנים, ולא יודע מה קרה, נחפז ושכח את עירוב תבשילים, במקרה כזה הוא יכול לסמוך על העירוב של הרב. אבל אם אדם זלזל, ונזכר, אמר, אני אחר כך, אחר כך, אחר כך, אל תאמר לכשאפנה שני, שמה לא תיפנה. אמרת גמר, שמה לא תיפנה, בטוח לא תיפנה. כל מי שאומר אחר כך, תמיד זה יהיה אחר כך, ותמיד הוא לא יעשה בסוף. לכן מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. נזכרת בשלב כלשהו במהלך ערב חג, שעל עירוב תבשילים, תקום, תעשה עכשיו. עכשיו תעשה, נזכרת, תעשה. שמעת ברדיו, מילה, תעשה עכשיו, אל תגיד, אני אחר כך יבוא, אני בדיוק עכשיו, לא באמצע כלום. עכשיו נזכרת, עכשיו תעשה. זה אדם עשה עצמו כלל, גם לגבי ספירת העומר. אדם לפעמים שוכח. איך כלל ראשון, כדי לא לשכוח, נזכרת, תספור. אתה נוסע בדרך, נזכרת, תעצור, תעמוד, תספור. לא יכול, אפילו בישיבה תספור. אל תגיד אחר כך. אף פעם תגיד אחר כך. נזכרת באמצע הלילה, קום, תעשה, תראה, תספור. מתי שנזכרת? אותו דבר לגבי עירוב תבשילים. איך שנזכרת? תספור, זה הדבר הכי בטוח, מציל אותנו מידי כל מכשול. אחי וראי, אנחנו בכל המועד, מצווה לשמוח בכל המועד, מצווה לשמוח המועד, מצווה לעבוד השם בשמחה. אין השכינה השרויה, אלא מתוך שמחה של מצווה. אין לך שמחה של מצווה כמו חול המועד. שאדם צריך בכל המועד לשמח את עצמו, לשמח את אשתו, לשמח את ילדיו, לשמח כל מה שיכול לשמח אותו. זה מצווה, וכמו שאנחנו תורכים לשמח לב יתום ואלמנה, ולב כל אחד ואחד, ככה הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם שמחה גדולה. אמן. שהקדוש ברוך הוא יוסיף לכם ברכה על ברכה. אמן. שמחה על שמחה. אמן. הצלחה על הצלחה. אמן. בריאות על בריאות. אמן. לכם ולכל ישראל אחינו. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לצדקות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. אדוני, כמו שאומרים לך, עולם שכל דברים, אמן.